בישראל זוכרים היטב את אסון דליפת הנפט בנחל צין ב-2011. אז דלפו לתוואי השמורה יותר מ-700 אלף ליטרים של דלק סילוני. כך גם לגבי האסון בשמורת עין עברון הצפונית לאילת 3 שנים לאחר מכן, שם זיהמו את השמורה כ-5 מיליון ליטרים של נפט גולמי. המשותף לשני האסונות הסביבתיים האלה הוא שבשני המקרים הדליפות היו מצינורות של קצא או קו צינור אילת אשקלון, חברה ממשלתית שמשנעת נפט ודלקים בין מפרץ אילת, אשקלון וחיפה. מה אני אספר לכם שהיו עוד 4 מקרים לפחות שבהם נפגעו צינורות של החברה, ובאחד מהם אף הייתה דליפה בפועל של מאות אלפי ליטרים של דלק. האירוע הזה אירוע של דליפת דלק סילוני מצינור של קצא צמוד לשיזפון בדצמבר 2010. אתה זוכר משהו כזה? לא מכיר, באמת שלא. אבל אני אגיד לך, זה לא חדש, כי בזמן שהכינו את התביעה נגד קצא, אז הטובים למיניהם, אתה יודע, כל המומחים שנביאו וכו' וכו', הצליחו להוכיח שלקצא יש כל הזמן דליפות. כמו ששמעתם, הציבור לא נחשף בזמן אמת לדליפה סמוך לבסיס שיזפון, שהרה מצינור ישן של קצא, ואפילו ראש המועצה דאז לא מכיר גם היום את האירוע. וכך, דליפה של 250,000 ליטרים של דלק סילוני, שרק בנס לא גרמה לאסון סביבתי כבד, עברה מתחת לרדאר. קצא מצידה, תבע את משרד הביטחון על הנזק, וגם דיווחה למשרד להגנת הסביבה על הטיפול בו. אבל הציבור לא נאמר דבר. מעטים יודעים זאת, אבל כאן ממש כמעט והרה אסון חמור לא פחות. באותו אירוע, קו נפט של קצא שעובר כאן בתחומי העיר חיפה, כ-100 מטר מהים וכ-150 מטר מבתי תושבים, נפגע ככל הנראה בשל עבודות בקו ביוב סמוך. קצא גילתה על הפגיעה בבדיקה שגרתית במהלך 2018. במייל שכתבה למהנדס העיר חיפה, נכתב אז שרק בנס הפגיעה לא הפכה לדליפה. ברגע הדליפה, אם אכן הייתה מתרחשת במקום הזה, ליד מלון מרידיאן, מרגע הדליפה החוף והמפרץ היו מתמלאים בנפט, כמה מאות המטרים הקרובים, כל מה שהוא חי שם באמת היה מת. והנקודה הזאת שם ספציפית היא נקודה מאוד רגישה מבחינה אקולוגית של חופי הים התיכון. לא שיש מקום טוב לדליפת נפט, אבל זה באמת המקום אולי אחד מהגרועים ביותר. יש שם חוף של צבות ים שעולות עליו בכל קיץ להטיל, זה החוף עם הצפיפות הכי גבוהה של צבים לקילומטר של חוף. יש שם טבלאות גידוד שהן בית הגידול הרגיש ביותר מבחינה אקולוגית, אלה משטחי סלע שבונים אותם שני חלזונות ימיים, באמת נקודה גרועה מאוד לשפך של נפט. למקרים האלה מתווספים עוד 2 מקבצים של פגיעות בצינורות קצא, שהראו במהלך עבודות אחד באזור דודאים והשני במקטע הצינור שבין פארן למצפה רמון. למעשה ייתכן שהיו גם מקרים נוספים, אבל עד שלא תוכל בתחום מדיניות של שקיפות מלאה, אנחנו נמשיך לא לדעת.